פרשת פקודי, לחן מרוקאי, דוגמית בלבד, החומר המלא בגוגל לוי סודרי. אלף פקודי המשכן, משכן העדות אשר פוקד על פי משה, עבודת הלוויים ביד איתמר בן אהרון הכהן ובצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה עשה את כל אשר ציווה כל אשר ציווה אדוני את משה ואיתו אהליאב בן אחי שמח למטה דן חרש וחושב ורוקם בתחלת ובארגמן ובתולעת השני ובשש כל הזהב העשוי למלאכה בכל מלאכת הקודש ויהי זהב התנופה 29 כיכר ושבע מאות ושלושים שקל בשקל הקודש העשוי, הידיעה פה מופיעה לא כרגיל הדבר, אלא במקרים של שמילה מתחילה בהי קמוצה, אז זה יהיה ההרים, חטא, כן, תנו לי, יש עוד דוגמה, עין קמץ, אז העשוי, וגם חטא. חטא בקמץ או בקמץ או בחטף קמץ. החורבות, כן? החלב, כן? אז זה המקרים שזה יהיה ה, לא ה, כן? וכאן יש לנו גם איזה חריג אחד שכדאי... תמיד אחרי הידיעה מופיע לנו דגש, אבל יש כמה חריגים קבועים, אחד מהם זה הלוויים. יש מחלוקת במגילת אסתר, לומר היהודים או היהודים. אני חושב שזה צריך לומר היהודים. אבל בהלוויים אתה רואה בכל התורה, הלוויים. מה היה ראוי להיות? הלוויים. מי שיש לו הסבר מספק את הדעת, אני אשמח לשמוע. עד כאן. פקודי לחן מרוקאי.